רבותיי, צריכים לדעת ללמוד להסתכל נכון על העולם הזה. אנחנו רואים את הרגע. רגע? כממרה. אמרת את המילה, רגע נגמר הרגע, זה כבר הרגע הבא. כמה אדם חי, אני טוען שנייה. למה? כי השנייה הקודמת איננה, והשנייה הבאה גם איננה, אז מה יש? שנייה. אז בין כמה אתה אח שלי? שנייה. אין כלום. אין כלום. תאמינו לי, הכל דמיון, הכל פטה מורגנה. שטויות. אז על מה אנחנו חיים? על העתיד. על אותו עתיד, על אותו עתיד, על אותו המשך, על אותו נצח. כמו שכותב הרמח"ל, רבנו משה חיים, נוצרת בספרו מסילת ישרים, האדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, אלא עבור מצבו בעולם הבא. כמה המשפט הזה מפחיד ומעודד. רגע, מפחיד או מעודד? מפחיד ומעודד. מפחיד מצד אחד, שמע, אם לא ניצלת, אכלת אותה. ומעודד? איי, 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 בואי נה, אם העולם הזה היה המטרה, הייתי בוכה. אם העולם הזה היה המטרה, הייתי בוכה, לא יודע מה הייתי עושה פה. בשביל מה אני צריך את החיים האלה? עדיף למות, את האמת, עדיף למות. מה צריך את החיים האלה? ובשביל מה אני צריך להביא עוד ילדים שגם הם לא יהיה להם מה לעשות בעולם הזה? בשביל מה אני צריך אותם? למען תחיה אתה וזרעך. יש לך גם למה לחיות וגם למה ללמד את הבן שלך שיש לו בשביל מה לחיות. רבותיי, מי שלא מאמין שיש המשך, אין לו מה לעשות פה, אמינו לי. תסתכל קצת עם עין גדולה, לאמן לי, אתה תראה, תגיע למסקנה אחת. אין מה לעשות פה. חוץ מלרדוף אחרי תאוות ולהשתעבד, או לתאוות, או לשגעון גדלות, לגאווה, למעמד חברתי, אח שלי, אתה בובה. ואתה מגיע לגיל שקולות לך ביתה, אני לך ביי. כאילו חלף ובטל מן העולם. מה, נהיית בן 60-70? עושה אפצ'י, אף אחד שיניים, אח שלי? תראות, מותק. תהיה מי שתהיה, אתה כבר לא שווה שום דבר. תראות! אז מה נשאר? על מה אני עובד? עקב! על הסוף!